טוב, שלום לכם, ערב טוב. מקווה שאנשים אכלו והתאוששו מן הצום. אנחנו בגמרא בדף ג' עמוד ב', וככלל אני חושב שאם אפשר לאפיין נושא מרכזי אחד שאנחנו נעסוק בו הערב, אך טבעי הוא שמסכת שמוקדשת לענייני ברכות ותפילות, אז אולי גדול המתפללים מאבות האומה, וללא ספק דוד המלך, מי שהנחיל לנו את ספר התפילה, אולי הקדום ביותר, והוא ספר תהילים, ואני חושב שרוב ככל הדף שאנחנו עוסקים בו הערב, הוא בעצם הדף שמוקדש לדוד המלך. ראינו אתמול את הדיון לגבי שלוש משמרות או ארבע משמרות שלהן מחולק הלילה, והדעה שאומרת ארבע משמרות הייתה צריכה להתעמת עם הפסוקים לגבי דוד המלך שמעיד קידמו עיני השמורות וחצות לילה אקום להודות לך. אז בנושא הזה הגמרא תתמקד הערב, אבל לפני כן אנחנו צריכים להשלים משפט אחד, שהוא ודאי שנזכר כאן מעניין לעניין לגמרי שלא באותו העניין, היות שבמסגרת הפסוקים על דוד המלך הדובר היה אמר רבי זריקה, אמר רבי עמי, אמר רבי יהושע בן לוי, מביאה הגמרא עוד מימרה אחת בשם אותו חכם, ולאחר מכן מיד נחזור לדוד המלך. אז אנחנו מגמרא בדף ג' עמוד ב' בנקודותיים באמצע העמוד, ואמר רבי זריקה, אמר רבי עמי, אמר רבי יהושע בן לוי, אין אומרים בפני המת, אלא דבריו של מת. אמר רבי אבא בר כהנא, לא אמרן, אלא בדברי תורה. אבל מי לדי אלמה, ליתלן בא, ואיכא דאמרי, אמר רבי אבא בר כהנא, לא אמרן, אלא אפילו בדברי תורה, וכל שכן מי לדי אלמה. טוב, הלכה בהלכות, לא בדיוק בהלכות קבורה, אלא בהלכות כבוד המת, שבפניו של המת אסור לפתח דיוני צד. גמרא מתלבטת האם רק דברי תורה אסור לומר, וזה מצד הכלל שנקרא לועג לרש חרף עושהו, זו הסיבה שמי שהציציות שלו בדרך כלל מחוץ לבגדים נוהגים להכניס אותם כאשר נכנסים לבית העלמין, כלומר המת כבר מרגע שמת אדם נעשה חופשי מן המצוות, ולכן לא פותחים כוילל ולא לומדים בפניו של המת, זו הדעה הראשונה. הדעה השנייה אומרת, יש רגעים בעולם שהשתיקה יפה להם. עזוב דברי תורה, גם במילדי אלמה לא מעריכים יותר מדי בדברים בפניו של מת. טוב, זאת באמת סיטואציה לא כך נעימה, אני לא יודע כמה אנשים פה יצא להם להימצא בסיטואציה כזאת, שמש להימצא אל מול המת, אני מקווה שלא וכמה שפחות, אבל מי שכן פעם היה בסיטואציה כזאת, אני חושב שמבין היטב את הדברים שמדוברים כאן. כמו שאמרתי, יש מקומות ויש רגעים שבהם השתיקה יפה. התוספות כאן מעירים שההלכה כדעה הראשונה, כלומר שאין בעיה לשוחח במילדי אלמה בפני המת, אלא רק בדברי תורה, ואף על פי כן אני חוזר ואומר שוב, יש זמנים מסוימים שהשתיקה מתאימה להם והשתיקה יפה להם. ומכאן כאמור, עיקר הדיון של הערב, הדיון לגבי דוד המלך. שואלת הגמרא, ודוד בפלגה דלילה הווקאי, האם באמת דוד היה ישן חצי לילה עד חצות, ואז חצות לילה אקום להודות לך, היה מתעורר בחצות? הרי מאורת ההווקאי, הרי דוד כבר בערב לא היה ישן, היה עומד כל הזמן, דכתיב, קידמתי ונשף ואשביה. וממאי דהי נשף אורתה הוא, כלומר, משמעות הפסוק זה כבר בערב אני מתחיל את התפילות, וממאי דהי נשף אורתה הוא דכתיב, בנשף בערב יום, באישון לילה ואפלה. אם כן, דוד המלך בכלל לא ישן. אתה תיארת מקודם שהוא ישן וקם בחצות, מה פתאום? הרי מתחילת הערב, משקיעת החמה, כבר היה מתחיל בדברי שירות ותשבחות. אמר רבי יושעיה, אמר רבי אחא, אחי כאמר, מעולם לא עבר עליי חצות לילה בשינה. כלומר, בדרך כלל היה מתחיל כבר מבערב. אבל גם במקומות שבהם העייפות הכריעה והלך לישון, בחצות לילה ודאי מעולם לא ישן. בחצות לילה ודאי היה עוסק בשירות ותשבחות. רבי זיירא אמר, עד חצות לילה היה מתנמנם כסוס. כלומר, כידוע סוס, גם סוסים ישנים, אבל מה שמיוחד בסוסים שהם ישנים בעמידה, הם לא יושבים אף פעם. ולכן, דוד המלך בחצי הראשון של הלילה גם לא ממש היה ישן, אלא קצת מתנמנם על הסטנדר. רבי זיירא אמר, עד חצות הלילה היה מתנמנם כסוס, מכאן ואילך היה מתגבר כארי. רב אשי אמר, עד חצות לילה היה עוסק בדברי תורה, מכאן ואילך בשירות ותשבחות, ולפי הדעה הזאת באמת לא ישן בכלל, אז מתי הוא כן ישן? לא יודע, אולי הוא לא ישן בכלל, אולי יכול להיות שהוא היה ישן ועוסק בדברי תורה תוך כדי שינה, גם זה מצאנו בכל מיני הקשרים. על כל פנים, אלה ההסברים מה בדיוק דוד המלך היה עושה בלילה. במאמר מוסגר שואלת הגמרא, האם נשף אורתה הוא? אמרת, קידמתי ונשף ואשווה, הכוונה שכבר מבערב היה מתפלל. האם נשף אורתה הוא? הנשף צפרה הוא, דכתיב, היקם דוד, מהנשף ועד הערב למחורתם. מהי להב, הכוונה שהוא יקע אותה מצפרה ועד לילה, מן הבוקר ועד הערב? לא אומרת הגמרא, מאורתה ועד אורתה, מהנשף ועד למחורת, הכוונה לחימה רצופה של 24 שעות, מהערב ועד הערב שלמחורת. אומרת הגמרא, אי הכי, לכתוב מהנשף ועד הנשף, או מהערב ועד הערב. אלא אמר רבא, תרי נשפי הוו, כלומר המילה נשף כשלעצמה יכולה להיות גם הערב וגם הבוקר. נשף לילה ועד יממה,
נשף יממה ועת לילה. כלומר, פירוש המילה נשף זה חילופי הזמנים. לעתים נאמר נשף ונתכוון לערב, לעתים נאמר נשף ונתכוון לבוא. יפה. נחזור לדוד המלך שחצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקיך. שואלת הגמרא, ודוד, מי הווה ידע פלגה דלילה אימת? איך דוד ידע בדיוק מתי זה חצות הלילה? השתא, משה רבינו לא הווה ידע. דכתיב, כך חצות הלילה, אני יוצא בתוך מצרים. כך אמר משה רבינו, כאשר הוא בישר על מכת בכורות, הוא אמר כך חצות הלילה, ולא אמר בחצות הלילה. כלומר, לא אמר את הזמן המדויק, כי מאוד קשה, בלי שעון, לדעת בדיוק מתי זה 12 בלילה. ואם כן, אם משה רבינו לא ידע, מהי כחצות? אילה, מדי אמר לקודשא בריחו כחצות, כלומר שהקדוש ברוך הוא אמר, חכה לי בערך, נראה מתי אני אגיע. מי כספקא כמשמיא? אלא דאמר לי בחצות, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני, זה יהיה בדיוק בחצות הלילה, אבל עתה איהו ואמר כחצות, על מה מספקלה. כלומר, משה רבינו, אדון הנביאים, לא יכול היה לדעת בדיוק בדיוק שעון שוויצרי מתי זה חצות. נו, ואם ככה ודוד הווה ידע, אם משה רבינו לא ידע, אז דוד מניין לו? עונה הגמרא, דוד סימנה הווה לי. דאמר רבך בר ביזנא, אמר רבי שמעון חסידא, כינור היה תלוי למעלה ממיטתו של דוד, וכיוון שהגיע חצות לילה, באה רוח צפונית ונושבת בו ומנגן מאליו. מיד היה עומד ועוסק בתורה עד שעלה עמוד השחר. ועל כן באמת בן אנוש לא יכול לדעת בדיוק מתי זה חצות הלילה, אבל היות שלדוד היה אותו כינור שמנגן מאליו בדיוק בחצות, דוד יכול היה לדעת מתי הוא חצות, ואז חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. ושוב פותחת הגמרא סוגריים, מיד נחזור לעניין שלנו של שירות ותשבחות בחצות הלילה, אבל שוב פותחת הגמרא סוגריים, והדיון הזה גם המפרשים, המהרש"א כאן למשל מעריך בו דווקא בסוגיה המקבילה בסנהדרין, משום שזו סוגיה גדולה בענייני הנהגת הציבור והנהגת הכלל, כיצד בדיוק הייתה המדיניות הכלכלית או הצבאית של דוד המלך. כיוון שעלה עמוד השחר נכנסו חכמי ישראל אצלו, אמרו לאדוננו המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה. אמר להם, לכו והתפרנסו זה מזה. מה הבעיה? תשנו את תקציב המדינה ותראו שיש כסף להכל. אמרו לו, אין הקומץ משביע את הארי, התקציב קטן מדי, ואין הבור מתמלא מחולייתו. משל מאוד יפה, שיש כאן דעות שונות בראשונים מה המשמעות שלו, אבל פשטות הדברים, אין הבור מתמלא מחולייתו, הכוונה, בוא נלך עם הפירוש השני של התוספות, אין הבור מתמלא מחולייתו, הכוונה שאם אתה רוצה למלא בור ותעקור אדמה מתחתית הבור כדי למלא את הבור, ברור שזה לא יעזור. אתה חייב להביא איזושהי אדמה מבחוץ אם אתה רוצה למלא בור. אמר להם, אם ככה ואין מספיק כסף בתקציב, לכו ופשטו ידיכם בגדוד, צריך לצאת לקרב, צריך להרחיב את מקורות ההכנסה של המדינה. מיד יועצים באחיתופל ונמלכים בסנהדרין ושואלים באורים ותומים. שלושה שלבים ליציאה למלחמה. קודם כל עצה של אדם חכם, בסדר? המכון למחקרי... לא, זה לא דוגמה טובה. אנשים שעוסקים באסטרטגיה. דבר ראשון זה אחיתופל, לאחר מכן נמלכים בסנהדרין כדי לקבל הסכמה, ולאחר מכן גם שואלים האם נצליח או לא נצליח באורים ותומים. אמר רב יוסף מה יקרא, ואחרי אחיתופל בניה ובן יהוידע ואביתר, ושר הצבא למלך יואב. אחיתופל זה יועץ, וכן הוא אומר, ועצת אחיתופל השיעץ בימים ההם, כאשר ישאל איש בדבר אלוהים. בניה ובן יהוידע זה הסנהדרין, ואביתר אלו אורים ותומים, וכן הוא אומר, ובניה ובן יהוידע על הקרתי ועל הפליטי. ולמה נקרא שמם קרתי ופליטי? קרתי שקורטים דבריהם, פליטי שמופלאים דבריהם, ואחר כך שר צבא למלך יואב. טוב, אז יש כאן קצת דיון גם כן ברש"י ותוספות, איך בדיוק צריך לקרוא את זה, האם הקרתי והפליטי הכוונה לסנהדרין, כי אמרת שבניהו בן יהוידע היה ראש הסנהדרין, אבל רש"י לא מסכים עם זה, כי רש"י אומר מה זה קרתי ופליטי שקורטים דבריהם ונפלאים דבריהם, זה דווקא ההורים והתומים. כלומר, שבאים ושואלים האם המלחמה תצליח, האם הקרב יצליח או לא, ולכן רש"י קצת משנה פה את הגרסה ואומר, קודם כל נועצים בסנהדרין, ורק אחרי שהסנהדרין נתנו את הסכמתם, רק אז בכלל שייך לשאול באורים ותומים, וזה הקרתי והפליטי שקורטים דבריהם ונפלאים דבריהם, ולכן זה שהגמרא מצטטת את הפסוק, ובניהו בן יהוידע על הקרתי ועל הפליטי, לא, בניהו בן יהוידע הוא על הסנהדרין, הוא לא על האורים והתומים, אביתר הכהן שואל באורים ותומים. אבל אומר רש"י, ובניהו בן יהוידע על הקרתי והפליטי, הכוונה קודם כל סנהדרין, כלומר קודם כל לקבל הסכמה מלמטה, הסכמה אנושית, את ערותא דלתתא, ורק אחר כך אפשר לשאול באורים ותומים. טוב, עד כאן הסוגריים, כאמור אפשר לפלפל הרבה בדבר הזה, מהו פשטו ידיכם בגדוד, ולמה סדר הדברים הוא דווקא ככה, אבל אלה סוגיות שמקומן יותר מתאים להם למסכת סנהדרין, כי כאמור כל הגמרא הזאת מופיעה גם שם בהלכות צבא, מלחמה ומדינה.
ועל כן נחזור לנושא שלנו. אמרנו שהיה כינור למעלה ממיטתו של דוד, והוא זה שהיה מעורר אותו בחצות הלילה, ואז זה אומרת הגמרא, אמר רב יצחק ברדה, ואמרה לה, אמר רב יצחק בדר רב אידי, מה יקרא? אורה כבודי, אורה הנבל וכינור, העיר השחר. אנחנו נתקדם עוד טיפה, אם תוכלו בינתיים רק לחלק את הדפים האלה, גם שלחתי אותם היום. ואם כן, זה המקור, אורה כבודי, אורה הנבל וכינור, העיר השחר, מכאן שהכינור הוא זה שמעורר את דוד המלך. אם כן, אומרת הגמרא, נחזור, אמרנו שדוד יודע בדיוק מתי חצות הלילה כי יש לו את הכינור, משה רבנו לא ידע בדיוק. רבי זיירא אמר, משה לעולם הווה ידע, ודוד נמי הווה ידע. כלומר, גם משה רבנו וגם דוד המלך יכולים היו לדעת מתי חצות הלילה. וכיוון דוד הווה ידע הכינור למה לי, התשובה היא להתאור עם משנתי. כלומר, הוא ראה בשעון מתי חצות, הוא ידע מתי חצות, אבל מה לעשות שאם הוא ישן בחצות, אז הוא לא יוכל לומר שירות ותשבחות, ולכן תפקידו של הכינור לא היה לדווח מתי חצות, אלא תפקידו, בקיצור, זה היה שעון מעורר, זה לא היה שעון, שעון היה לו גם ככה, אבל התפקיד של הכינור היה שעון מעורר, וזה המשמעות של העיר השחר. אומרת הגמרא, אם אתה באמת אומר ככה, שגם דוד וגם משה ידעו מתי חצות הלילה, וכיוון דמשה הווה ידע, למה ללמימר כחצות, ולא אמר בחצות בדיוק? הגמרא, משה כסבר, שמה יטעו את סגנני פרעו, ויאמרו משה, בדי הוא. דאמר מר, למד לשונך לומר איני יודע, שמה תתבדה ותאחז. כלומר, משה רבינו ידע בדיוק שזה יהיה בחצות הלילה, והוא גם ידע מתי זה חצות הלילה, אבל הוא חשש, כמו שקורה בכל בית כנסת שמכבד את עצמו, שכשמגיעה השעה של התפילה, אז זה אומר נשאר עוד דקה, וזה אומר עברנו כבר בדקה, והתחילו צעקות, ולכן הוא אמר להם מראש, כך חצות הלילה, בבחינת למד לשונך לומר איני יודע. והסבר אחרון לגבי משה רבינו, רב אשי אמר, בפלגה אורתא דתליסר נגי 14 הווה קאי, כלומר, משה רבינו את נבואת מכת בכורות אמר אחרי בדיקת חמץ, כלומר, בליל י"ג אור ל-14, בין י"ג ל-י"ד, בדיוק בחצות הלילה, ולכן מה כוונתו? כך חצות הלילה הכוונה, בעוד 24 שעות בדיוק, כלומר, כשנגיע לזמן הזה, כך חצות, כמו שעכשיו חצות, בעוד 24 שעות, בלילה שבין י"ד לט"ו, אנחנו נצא ממצרים, ואחרי כאמר משה לישראל, אמר הקדוש ברוך הוא, למחר, כך חצות הלילה, כי העידנה, כאשר תגיע השעה הזאת למחר, אני יוצא בתוך מצרים. טוב, אז יש לנו כאן דברים לגבי משה רבינו, אם הוא יודע או לא יודע מתי חצות, ורש"י מקבל את התירוץ הזה האחרון, מי שזוכר רש"י בפירושו לתורה, מביא שמשה רבינו אומר כחצות ולא בחצות, כדי שלא יבואו לטעות את סטגנני פרוע. אז לא סיימנו עם הסוגיה של דוד המלך, אבל כן סיימנו עם הסוגיה של כינורו של דוד המלך, ובהקשר הזה רציתי רק להביא בפניכם דבר אחד, שבעיניי הוא דבר מאוד נחמד, ואני חושב שיש לו גם חשיבות ברוח הדברים שקצת דיברנו עליהם לאחרונה. המפגש הכמעט ראשון שיש לכנסת ישראל עם דוד המלך, דוד המלך כבר אוחז בכינור. הרבה אנשים חושבים שהמפגש הראשון עם דוד המלך, במה הוא אוחז? ברוגטקה, בקלע שאיתו הוא מכה את גוליית. אבל זה לא נכון, כי פרק אחד קודם בא שמואל לבית לחם ובוחר בדוד בן ישי, מכל בניו של ישי הוא בוחר דווקא בדוד, אבל שם לא נאמר כמעט כלום על דוד. והפסוקים הבאים אחר כך, עוד לפני סיפור דוד וגוליית, הם הפסוקים שהבאתי כאן, מסוף פרק ט"ז בשמואל א', כאשר רוח רעה שורה על שאול, וכולם מבינים שהדרך לפתור את זה היא להביא איש מנגן שירגיע קצת את מצב רוחו של שאול, ומי שנבחר הוא דוד בן ישי עם כינור ביד. כלומר, המפגש הכמעט ראשון, כפי שאמרתי, של עם ישראל, שלנו עם דוד המלך, הוא כבר אוחז את הכינור ביד. וכנראה שאף על פי שדוד היה איש מלחמה, ואף על פי שדוד עשה הרבה מאוד דברים בחייו, הכינור כנראה מלווה אותו כל הזמן, יש משהו בכינור דוד, יש משהו בנגינה שהולך עם דוד המלך לכל אורך הדרך, במזמורים רבים בתהילים מדובר על הכינור, לעתים הכינור הוא כלי נגינה, אבל לעתים הדברים הללו נאמרים בלשון יחיד, כמו למשל בפסוק הזה שהגמרא כאן דורשת במקור מספר 2, תהילים נ"ז, נכון ליבי אלוהים, נכון ליבי השירה והזמרה, אורה כבודי, אורה הנבל וכינור, העיר השחר, כלומר מאוד בולט כאן הדיבור בלשון יחיד, דוד מדבר על עצמו, וכאשר הוא משבח את הקדוש ברוך הוא, גם אז הכינור הזה נמצא בידו. ומצאתי כאן שורה שלא הכרתי, שורה שבעיניי נפלאה במדרש רבה על פרשת בעלותך. כזכור, בפרשת בעלותך מצטווה משה רבינו, עשה לך שתי חצוצרות כסף, ואומרים חז"ל, ורש"י במקום מביא את זה, שיהיו תוקעים לפניך כמלך. ומה שבעצם המדרש הזה אומר, משה רבינו המלך הוא איש החצוצרות, ודוד המלך לעומתו הוא איש הכינור. כלומר, למשה רבינו היה החצוצרות, הסמל הזה של המלכות, ודוד המלך עם הכינור הקטן שלו, זה בעצם הכלי שמלווה את דוד המלך אפילו עוד יותר מן החצוצרות, כך אומר אותו מדרש.
ואם כן, אך טבעי הוא ששוב, הכינור כל כך חלק מהותי מחייו של דוד, גם כשאנחנו פוגשים בו לראשונה בשמואל, וגם במזמורים בתהילים, ולכן חייב להיות איזושהי בחינה, איזשהו עניין מיוחד בכינור של דוד. אז כיצד הכינור הזה מנגן בדיוק בחצות הלילה? אז רש"י כאן בקצרה, והרשב"א יותר מרחיב, ולכן הבאתי את הרשב"א, הרשב"א מאוד היה לו חשוב להסביר בדרך הטבע מה זה הכינור הזה. והרשב"א בעצם מתאר שהכינור הזה הוא סוג מסוים של שעון שמש. טוב, בחצות הלילה אין שמש, אבל בחצות הלילה יש רוח, והרוח הזאת מסיטה את המיתרים, ולכן בעזרת גורמי הטבע או גרמי השמיים, דוד המלך יכול היה לדעת בדיוק מתי היא השעה של חצות הלילה. כלומר, הרשב"א כאמור מנסה בדרך הטבע להסביר איך הכינור הנחמד הזה של דוד מצליח לדווח לו מהי שעת חצות הלילה, כך דעתו של הרשב"א. אבל הבאתי כאן עוד שני מקורות, אחד מפירוש הסולם על הזוהר והשני מליקוטי מהר"ן, שלקחו את הכינור הזה למקומות הרבה יותר רחוקים. ואמרו, זה לא צריך בדיוק להסביר בדרך הטבע, ברור שהנגינת הכינור הזאת היא נגינה בדרך של נס, וכידוע אחד הדברים המרכזיים בברסלב אצל רבי נחמן זה עניין ההתבודדות, ידוע שזה אחד הדברים שחסידי ברסלב מאוד מאוד מקפידים בהם, ולמה התבודדות זה דבר כל כך חשוב? התבודדות זה דבר חשוב כי זה נותן לך את התחושה שאין שום דבר בעולם זולתך וזולת הקדוש ברוך. כלומר, זה מביא את האדם לאיזשהו מפגש בלתי אמצעי עם בורא עולם ומאפשר לו לרגע אחד להתנתק מכל מה שקורה מסביב. ומהו המקור שצריך לעשות התבודדות, אם תשאלו את רבי נחמן? המקור הוא הכינור שלמעלה ממיטתו של דוד. רבי נחמן כאן בעצם אומר שמה שדוד המלך היה עושה בחצות הלילה זה עושה התבודדות. ברגע שהכינור מתנגן לו באמצע הלילה, כולם ישנים ורק דוד המלך ער, וזהו הזמן שבו דוד יכול להתייחד עם קונו, זה זמן שבו אתה יכול להיות רק אתה והקדוש ברוך הוא, אלה דבריו של רבי נחמן. אבל כאמור הבאתי את כל הדף הזה כדי להוסיף עוד בחינה אחת שאני חושב שגם היא בחינה מרכזית. זה לא סותר את כל מה שראינו מקודם, כלומר יכול להיות שהכינור הזה באמת היה בנוי כמו השעון המיוחד שמתאר הרשב"א, ואין ספק שהכינור הזה יש בו סודות עליונים, לא הקראתי כאן את דברי בעל הסולם, אבל הוא אומר שהכינור מבטא את ספירת המלכות, כלומר זה כינור שמי שמנגן בו הם ספירות הקבלה, הן אלה שמנגנות בכינור של דוד. אבל כאמור אני רוצה להצביע על עוד בחינה אחת, שבעיניי גם היא בחינה מאוד מיוחדת של הכינור של דוד. ולשם כך הבאתי עוד פסוק אחד מתהילים, וכאמור מיני רבים שבהם דוד נמצא יחד עם הכינור, וזה פסוק ממזמור ממתת, אומר דוד המלך, אתה למשל אוזני, אפתח בכינור חידתי. ומדוע הפסוק הזה שונה מפסוקים אחרים שמדברים על הכינור? מה לדעתכם שונה בפסוק הזה מכל הפסוקים האחרים? בדרך כלל למה צריך כינור? כדי, ראינו גם בסוגיה שלנו, שירות, תשבחות, אולי אפילו התבודדות, כן? מישהו יוצא ליער עם איזה גיטרה. אבל כאן דוד מדבר על אתה למשל אוזני אפתח בכינור חידתי. כלומר, דוד המלך מה הוא עושה כאן? לא. מה הוא עושה כאן? הוא נותן שיעור. הוא מלמד. זה של היער בהתבודדות יוצאים עם גיטרה, את זה אני מבין. אבל זה שבן אדם רוצה לתת שיעור גם כן צריך להביא גיטרה? זה כבר עוד יותר קשה לנו לקבל. כלומר, דוד מלמד. כאשר הוא בא ללמד את דבריו וחידותיו, הוא מגיע עם הכינור ביד. ובאמת, בירושלמי כאן, על הסוגיה שלנו, והדברים כמעט מקבילים, אבל יש תוספת אחת בירושלמי שאינה מופיעה אצלנו, וכאמור את כל הדף הזה הבאתי בשביל הירושלמי. אומר הירושלמי כך, העיר השחר, אנא הבינה מעורר שחר, ושחר לא הווה מעורר לי. כלומר, אני קם לפני השחר. והיה יצרו מקטרגו, כלומר, יצר הרע שדוד המלך מקטרג ואומר לו, דוד, דרכן של מלאכים להיות השחר מעוררן. ואתה אמרת, עיר השחר, דרכן של מלאכים להיות ישנים עד 3 שעות, ואתה אמרת, חצות לילה אקום להודות לה. כלומר, מה אתם חושבים שזה כזה דבר פשוט? זה כזה דבר טריוויאלי לדוד המלך לקום בחצות הלילה? וקידמו עיני השמורות? היצר הרע כל הזמן אמר לו, מה אתה פרייר, אתה מלך, תישן עד מאוחר. והוא אומר, דוד משיב ליצר הרע, על משפטי צדקך. כלומר, למה דוד קם בלילה? כדי לעסוק בשירות ותשבחות? כדי ללמוד תורה. על משפטי צדקך. ואז אומר הירושלמי דבר מדהים. ומה היה דוד עושה? רבי פנחס בשם רבי אלעזר ברבי נחם, היה נוטל נבל וכינור ונותנו מראשותיו, ועומד בחצי הלילה, ומנגן בהם כדי שישמעו חבריו תורה. ומה היו חברי התורה אומרים? ומה אם דוד המלך עוסק בתורה?
אנו על אחת כמה וכמה. לא, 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 לא. לא שירות ותשבחות היו שם בחצי הלילה. מה היה שם בחצי הלילה? דברי תורה, על משפטי צדקך. אבל איך דוד המלך מנחיל לחבריו את דברי התורה? עם הכינור. דוד המלך היה מנגן תורה. ואנחנו עוד מוכנים, בסדר? פעם, אם הייתי רק מדבר, ברסלב, התבודדות, עם הגיטרה ביער, כבר היו סוקלים אותי באבנים. היום עוד נותנים לי עדיין לשבת על הכיסא. אבל אתה אומר, בסדר, זה מתאים לטיש, זה מתאים להתוועדות, פעם בשנה עושים פה יד כיסלב, בסדר. אבל לא, לא, דוד היה מנגן תורה. בהושענות להושענא רבה, כאשר אנחנו סוקרים את גדולי האומה, שימו לב איך מתאר הפייטן את דוד המלך. למען חייך מחרקר בשיר, מי הוא זה שמחרקר בשיר? מי הוא זה שמחרקר בכל עוז לפני הארון? דוד המלך. אז זה מובן. כאילו, בסדר, גם פה בישיבה, פעם בי עושים הכנסת ספר תורה, אז סוגרים את הגמרות וקמים לרקוד עם הגיטרות, זה בסדר. המלמד תורה בכל כלי שיר. רגע, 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 רגע. את הרשע של הפיוט אני מוכן לקבל. פעם בי עושים מסיבה, עושים סיום, עושים הכנסת ספר תורה, מוסה מנגן ועושים ריקודים. מצוין. אבל המלמד תורה בכל כלי שיר? מה הפשט? אין ספק שהפיוט הזה בהושענא רבה מבוסס על אותו ירושלמי. לא, לא. הכינור הוא לא רק לשירות ותשבחות, לא רק לאיזו התוועדות או להכנסת ספר תורה. הכינור הוא חלק מלימוד התורה של דוד המלך. והבאתי לכם כאן רק כדי לסבר את האוזן דברים ממש מתוקים מדבש שמדבר רבי יצחק זילברשטיין בהקדמה לספרו חישוקי חמד, וכל מי שמכיר את תורתו של הרב זילברשטיין גם בספרים וגם בעל פה, היא תורה שכל הזמן מחפשת לשעשע את הקהל, למצוא את המקרים המיוחדים, המורכבים, אלה שמעלים חצי חיוך, ולקיים את העניין של תורתך שעשועי. והוא אומר, אנו אומרים בראש השנה כל חישוקי חמד בחזקה מחזקים השם מלך, אלו ואלו בניגון מנגנים השם ימלוך. ופרשו המפרשים שחישוקי חמד הכוונה לעם ישראל החושקים בתורה הנקראת חמד, כמו שכתוב, הנחמדים מזהב ומפז רב. וחשק זה שבהם עוסקים ישראל בתורה, והניגון שבהם מנגנים אותה, הם הכרזת המלכויות. אמנם, לימוד התורה עצמה גם בלי החשק ובלי הניגון, גם כוחו גדול מאוד. אבל בזה אין עדיין משום הכרזת השם מלך, השם ימלוך. אבל כשעם ישראל חישוקי חמד ואחוזי שמחה, והתורה אצלה מתנגנת בשיר, הנפש צוהלת, הלב נמס, זוהי קבלת עול מלכות שמיים. והוא מספר כיצד הוא כתלמיד צעיר בישיבה, בישיבת סלובודקה, פעם אחת למד עם החברות הסדר ערב, וסתיים סדר ערב, מה עושים אחרי סדר ערב? הולכים לישון, אנחנו לא דוד המלך שהיה ער כל הלילה, הולכים לישון. והוא נרדם, וכעבור כמה דקות החברות הבא ומאיר אותו, קום, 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 דחוף, מה קרה? מצאתי ירושלמי שמוכיח את מה שהתווכחנו, והוא אומר, הניגון הזה, הניגון הזה של החברות המבוגר שלי, שמאיר אותי בלילה כי מצאנו ירושלמי שהיה חסר ולא ידענו. הניגון הזה הולך איתו כל ימי חיה. זה גם לנגן את התורה. כלומר, להשמיע אותה כמו איזושהי מנגינה יפה. אמר לי פה פעם אחד הרבנים שכשהוא מדבר כאן בבית הכנסת בליל שבת, בפני הבעלי בתים, אז הוא מנגן משהו. וזאת הגדרה נורא יפה. מאז שהוא אמר לי את זה אני גם מנסה לפחות, כי יוצא לי די הרבה לדבר כאן, לנגן משהו. משהו שיהיה ערב. משהו שיהיה מתוק. אז נכון, יש הרבה עניין של תורה באף ועמל תורה וכו' וכו'. אבל יש גם הבחינה הזאת של נגינת התורה. של דוד המלך שמנחיל את התורה, לא רק תורה שלמדתי באף, אלא גם תורה שהיא ניגון, תורה שמנגנים אותה עם כינור, ואני חושב שהדבר הזה שעולה מן הירושלמי הוא משמעותי ביותר. שאלה מצוינת, הרב זילברשטיין, אם תפתח שם את כל הקטע, מה שלא ציטטתי כאן, מדבר בדיוק על זה. ואומר, תלוי מה הכוונה, אם אתה עושה את זה בשביל מתיקות, או שאתה עושה את זה מתוך קלות דעת. אבל השאלה שלך במקומה, והרב זילברשטיין שם כותב. יפה. מה? לא, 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 ופה זה לא הכינור ניגן תורה, פה זה דוד ניגן תורה, זה בדיוק העניין. הכינור שמנגן מאליו הוא מנגן מאליו. אבל כאן מדובר על דוד שמנגן תורה. ובכן, בואו נחזור לדוד המלך, בואו נרוץ מהר. לדוד, שומרה נפשי כי חסיד אני, לבב רבי יצחק. אחד אמר, כך אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא חסיד אני, שכל מלכי מזרח ומערב ישנים עד 3 שעות, ואני חצות לילה אקום להודות. ואידך, כך אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא חסיד אני, שכל מלכי מזרח ומערב יושבים אגודות אגודות בכבודם, ואני ידיים מלוכלכות בדם ובשפיר ובשליה, כדי לטהר אישה לבעלה, וכשלמדנו נידה דיברנו על זה בהרחבה, על התפקיד הזה. רב, מי שעוסק בתורה, מי שחי אותה, את התורת חיים, זה לא משהו מנותק.
ידיו מלוכלכות בשפיר ושליה, גם בצדדים הלכאורה יותר נמוכים, מאוסים, מלוכלכים, גם זה חלק מהתורה, וכדי להתיר אישה לבעלה, דוד המלך מוכן לעשות הרבה מאוד, ולא עוד, אלא כל מה שאני עושה בדברי תורה, אני נמלך במפיבושת רבי, ואומר לו, מפיבושת רבי, יפה דנתי, יפה חייבתי, יפה זיקיתי, יפה תיארתי, יפה תימתי, ולא בושתי. אף על פי שאני מלך, אני לא יושב אגודות אגודות, אלא יורד למטה לעם, ואני גם לא מפחד לטעות. ויש לי מוירי ורבי, וזה מפיבושת, וכל דבר אני מתייעץ איתו. טענה, לא מפיבושת שמו, אלא איש בושת שמו. ולמה נקרא שמו מפיבושת? שהיה מבייש פני דוד בהלכה, כלומר שהיה תלמיד חכם יותר גדול ממנו, כי אין משוא פנים. מה? סליחה. אמר רבי יהושע ברדר ורבידי מה יקרא, והדרה בדותיך נגד מלכים ולא אבוש. טענה, לא מפיבושת שמו, אלא איש בושת שמו. ולמה נקרא שמו מפיבושת? שהיה מבייש פני דוד בהלכה. טוב, אז המעבר מאיש בושת למפיבושת הוא מאוד מורכב, למה? כי היה מישהו כזה שקראו לו איש בושת, שאבנר ניסה להמליך אותו, ובסוף הוא גם נהרג, וקברו אותו יחד עם אבנר, ולכן מפיבושת ואיש בושת זה לא אותו איש, ויש כאן במפרשים שרוצים לומר, אולי הכוונה כאן לא לאיש בושת, אלא לאיש בעל, שהיה צאצא אחר מצאצאי דוד, מצאצאי שאול, סליחה, אבל לא ניכנס לכל הנושא הזה. לפיכך, כלומר, בזכות הענבה הזאת וההתבטלות הזאת של דוד כלפי רבו מפיבושת, לפיכך זכה דוד ויצא ממנו כלאב. ואמר רבי יוחנן, לא כלאב שמו, אלא דניאל שמו, וזה כבר ממש פשוטו של מקרא, כי הוא היה הבן של אביגיל, אחת מנשותיו של דוד, אלא שבשמואל כתוב שקראו לו כלאב בן אביגיל, ובדברי הימים כתוב שקראו לו דניאל בן אביגיל, כנראה זה אותו אחד, ולכן לא כלאב שמו, אלא דניאל שמו, ולמה נקרא שמו כלאב? שהיה מחלים פני מפיבושת בהלכה, ועליו אמר שלמה בחוכמתו, בני, אם חכם ליבך, ישמח ליבי גם אני, ואומר, חכם בני ושמח ליבי, ואשיב חורפי דבר. כלומר, דוד באמת היה בהתבטלות גמורה למפיבושת, וזכה ויצא ממנו תלמיד חכם, שהיה תלמיד חכם עוד יותר גדול ממפיבושת. שואלת הגמרא שאלה מתבקשת, ודוד, מכר לנפשי חסיד, על מה התווכחנו עכשיו? דוד אומר לקדוש ברוך הוא, מה, אני לא חסיד? בטח, תראה איזה חסיד אני. גם קם מוקדם, גם לומד תורה, גם מתבטא למפיבושת. אז הוא, לא רק שהוא כזה חסיד, הוא גם מאוד ענב, נכון? כאילו, נראה לגמרא קצת מוזר. אומרת הגמרא, ודוד מכר לנפשי חסיד, והכתיב, לולי האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים, ותנא משמדי רבי יוסי, למה נקוד על לולי? אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מובטח אני בך שאתה משלם שכר טוב לצדיקים לעתיד לבוא. זה ברור לי שיש חלק בארץ החיים. אבל אני יודע אם לי יש חלק ביניהם עם לאו, שמא יגרום החטא. אז אתה רואה את הענבה הגדולה של דוד המלך, שלא החזיק את עצמו כחסיד. כדי רבי יעקב ברידי, לרבי יעקב ברידי רמי, כתיב, הנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, כך נתבשר יעקב בתחילת פרשת ויצא, וכתיב, וישלח, וירא יעקב מאוד, ויצר לו. מה התשובה? אמר, שמא יגרום החטא. ודוגמה שלישית לדבר הזה, כדי תעני, עד יעבור עמך השם, עד יעבור עמזו קנית, עד יעבור עמך השם, זו ביה הראשונה. כלומר, כיבוש הארץ בימי יהושע. עד יעבור עמזו קנית, זו ביה השנייה. מכאן אמרו חכמים, ראויים היו ישראל לעשות להם נס בימי עזרא כדרך שנעשה להם בימי יהושע בן נון, אלא שגרם החטא. ועל כן, דוד באמת ידע שהוא חסיד, וידע שיש דברים שהוא עושה מאוד מאוד שונה ממלכים אחרים, הוא גם לא קם מאוחר, והוא גם ידיו מלוכלכות בשפיר ושליה, ואף על פי כן ולמרות הכל, עדיין הייתה בו אותה ענבה שאומרת שמא יגרום החטא. כלומר, הוא אומר, אני עושה מעשים של חסידות, אבל האם זה תעודת ביטוח לעולם הבא, לחלקי בארץ החיים? לא. דוד באמת היה כל ימיו בספק הזה, ובאמת חשש שמא יגרום החטא. ברשותכם עוד קטע אחד קצר, ואז נעצור. אנחנו חוזרים אל המשנה שאומרת, עד מתי זמן קריאת שמע של ערבית? רבי אליעזר אמר, עד סוף השמורה הראשונה, ועד כאן דנו בדבריו של רבי אליעזר. חכמים אומרים, עד חצות. חכמים, כמן סבירה לו, אי כרבי אליעזר סבירה לו, שזה רק עד 4 שעות, לאמור כרבי אליעזר. ואי כרבן גמליאל סבירה לו, אז לאמור כרבן גמליאל עד הבוקר. אומר הגמרא את התשובה הפשוטה, זה מה שעולה מפשט המשנה, לעולם כרבן גמליאל סבירה לו, ועד דקאמרי עד חצות, כדי להרחיק את האדם מן העבירה. כדתניא, חכמים עשו סייג לדבריהם, כדי שלא יהיה אדם בא מן השדה בערב, ואומר, אלך לביתי, ואוכל קימה, ואשתה קימה, ואשן קימה, ואחר כך יקרא קריאת שמע ואתפלל, וחוטפתו שינה, וימצא ישן כל הלילה. אבל, כלומר, אלא, אדם בא מן השדה בערב, נכנס לבית הכנסת, עם רגיל לקרות קורא, ועם רגיל לקנות שנות שונה, וקורא קריאת שמע ומתפלל, ואוכל פיתו ומברך, וכל העובר על דברי חכמים חייב מיתה. מה ישנה בכל דוכתא דלא קטני חייב מיתה? כלומר, למה? על 1,000 הלכות אחרות שחכמים אומרים, לא אמרת שמי שלא עושה חייב מיתה, ומה ישנה אחת דקטני חייב מיתה? עונה הגמרא, היא בעתם משום דעיקה אונס שינה. כלומר, כאן, אם לא תינק את דברי חכמים, אלא קצת לאכול, קצת לנוח, קצת עיתון, קצת וואטסאפ, קצת זה, בסוף תשכח להתפלל ולקרוא קריאת שמע.
והיא בעת אימה להפוק אימן דאמר תפילת ערבית רשות, כמה שמלן שתפילת ערבית היא חובה, ועל כן צריך להקפיד בעניין הזה. כאמור, אדם מגיע לביתו, צריך קודם כל לקרוא קריאת שמע, אבל לאחר מכן, כמו שכבר הזכרנו בדף ב', הוא צריך לעבור לקריאת שמע על המיטה, ובעזרת השם, מחר בשמונה כרגיל, אנחנו פותחים את הסוגיה הבאה, והיא סוגיית קריאת שמע על המיטה.